שלום לכם, שלום לפתיחת המחזור ה-20 בליגת הבורסה לניירות ערך. טדי, ירושלים, העיר הלבנה, הדשא, קצת צהבהב, ואנחנו עם שתי קבוצות אדומות, הפועל ירושלים מול הפועל באר שבע, שרוצות להפוך בחזרה את העיר הזו מלבנה לאדומה. אווירה נפלאה יש פה, השמש יצא קצת החוצה, ואנחנו עם הקבוצות שהגיעו לכאן לפני קצת פחות משעתיים. בינג יעל, בדש, אגדה חופשי לגמרי בצד שמאל, צריכה לבוא כאן מסירה, בדש מנסה לבד, יש כאן עבירה, הכשלה, קרוב מאוד לרחבה. והנה, ברסקי מקפיץ מעל החומה, אבל גם על המסגרת. פועל באר שבע מגיע ויכולה לצאת עכשיו למתפרצת, ספורי. נותן שם כדור לא טוב של לעברו של חתואל. שוב גיא בדש, קצב טוב בדקות האחרונות. בדש חותך למרכז, בדש עם ההטייה, מקפיץ לאמצע, וכמעט כמעט מעל גלאזר, גיא בדש, השחקן הכי טכני בפועל ירושלים, גם הוכיח למה. אספריה שומר את הכדור אצלו, מנסה לבעוט וההגנה של ירושלים סוגרת. עוד ניסיון, וזה אצל אדלי, שכמעט נדחק לאחור, בעיטה חזקה. תשמע, ספורי פה שלח כדור מאוד בעייתי. בדש, הנה הנגיחה הראשונה שהולכת אל המשקוף, נומביל, משתלט, מוציא את זה החוצה לג'רסי, וג'רסי אל הקהל של באר שבע, אבל ההזדמנות הטובה ביותר עד כה במשחק, עם הנגיחה הזו של יאו, שכמעט ונופלת למטה אל המסגרת. ספורי, שטה שם נוגח ראשון, עוד נגיחה הפעם של אלדר לופז, אספריה. הקפצה למרכז, והנגיחה שנותנת יתרון להפועל באר שבע. אנסה עמד למבחן, והוא עומד בו בגבורה, ועוד שער של הפועל באר שבע שמגיע בסופו של דבר מכדור חופשי. כן, המשך של מצב נייח, כדור מוגבה ואז מוגבה שוב לרחבה. אנסה מנצל את ה... הקפדה של אנשי ירושלים בויטור ובעבד אל חמיד ובשחקנים אחרים. הראתה שיכולה ללכת קדימה, להגיע להזדמנויות. חתואל עכשיו אל ספורי, ספורי אולי יכול לבעוט מכאן. ספורי! המחצית הראשונה מסתיימת לה, ספורי מתוסכל, אבל באר שבע יכולה להיות מעט רגועה. חילוף אחד, כאמור, אל חמיד יצא, איתן טיבי נכנס, והפועל באר שבע מתחילה בריצה את המחצית השנייה. לופז, הכדור הזה עכשיו הולך לאמצע לבור של אספריה! איזו הצלה של אדלי! כך פותחים מחצית! חתואל עכשיו, עם ההתקפה הזו של באר שבע, חתואל חותך שמאלה, עדיין חתואל, ואדלי יוצר. ספורי מסמן לאן הוא רצה את הכדור. כן, היה חייב להוציא את הכדור אחורה, חתואל. עוד קרן של ספורי, ויטור נוגח! הפעם, באר שבע לא מוצאת את השער, אנחנו רואים גרף השתפרות אצל הפועל ירושלים, אבל אנחנו לא רואים ניסיון הפקעה היום למסגרת של הפועל ירושלים, זה קצת יותר חשוב. זאדה עכשיו בועט, הנה זה הולך למסגרת! וגלאזר אומר, תודה רבה, גם אני רציתי להתחמם הערב. כן, אז גלאזר לוקח את הכדור הראשון שנשלח לעבר מסגרת שערו. מקום ראשון לעת עתה, הפועל באר שבע.